מה שהיה זה שהוא פשוט לפנות בוקר בא אליי ואמר אני רוצה לשכב איתך, אני נורא התפלאתי, אני שאלתי, אתה חושב שזה בסדר? אתה חושב שזה מותר? שזה אפשרי? אני יודעת, בכל זאת, אני ואתה. הרגשתי שהוא מסתכל לי בעיניים ואומר, אם אני מחליט זה בסדר. טוב, לא היה פה מקום להיסוס, אפשלתי את השמלה. ואחרי כמה שניות הוא גמר, זה היה די מאכזב, אני לא יודעת, אפילו לא הרגשתי את אקט החדירה, ואני שאלתי אותו, ריבונו של עולם, אתה שבראת אותנו עם אחד, אתה לא יודע איפה זה הדגדגן, אז הוא אמר, אני לא בראתי אתכם עם זה, זה אתן גידלתן לבד. התפלאתי, זהו, שעכשיו אני גם לא נהניתי, גם בהיריון וגם בתולה.